שלום לכל הצופים היקרים, נספר היום על רבי חזקיה חיים מדיני. בעל פשוט, בעל ספר הגדול, אנציקלופדיה הגדולה, אסדי חמד, יצירת אחת מיצירות המופת של הספרות הרבנית. הרב מדיני גדל בארץ ישראל. לאחר מכן הוא נדד למקומות שונים, הגיע לחצי האי קרים. ממוקם בים השחור. שם הוא היה רב ושמו התפרסם בכל רחבי היהדות, היהדות העולמית, כפוסק גדול, כמשיב גדול. הרבה תלמידי חכמים שיגרו אליו שאלות והוא ענה לכולם והוא נשאר באמת כאחד הפוסקים הגדולים. מה שמעניין לגבי הרב רבי חזקיה מדיני הוא תחילת דרכו בלימוד התורה. איך באמת אדם מגיע לכזאת גדלות תורנית? מספרים שכאשר הוא היה צעיר, הוא למד בבית מדרש. ובאותו בית מדרש היה בחור אחר שלמד גם כן. ובאותו בחור הגיע משפחה עמידה, משפחה טובה, והוא התקנה בחזקיה הצעיר. הוא ראה שהוא מצליח מאוד בלימוד התורה. והוא אומר, למה אני לא מצליח כמותו? כתוצאה מאש הקינה הזאת שבערה בו, הוא החליט להעלים עלילה על חזקיה הקטן. הוא הלך לאישה מאוד מאוד לא צנועה, והם זממו לסלק את חזקיה מבית המדרש. והנה יום אחד, באמצע הלימוד, פתאום אותה אישה מאוד לא צנועה מגיעה לפתח בית המדרש ואומרת בקול רם, איפה חזקיה? איפה חזקיה? הוא חייב לי כסף. ככה היא אומרת. הס הושלך מבית המדרש, וכתוצאה מהמחזה הזה, הנורא, החליטו לסלק את חזקיה בבושת פנים מבית המדרש. והוא נאלץ ללכת ללמוד בביתו, לבד. לאחר בערך שבועיים, נשמעו דפיקות בדלת שלו, פתח את הדלת והוא ראה את אותה אישה שהעלילה עליו את אותה עלילה הנוראה והיא אמרה לו, חזקיה תשמע, הכל היה עלילה, קיבלתי כסף מהבחור הזה שלומד איתך, הוא רצה לסלק אותך מבית המדרש. מה שקרה הוא שכבר שבועיים יש לי רק צרות ואני יודע, אני יודעת שהקדוש ברוך הוא מביא לי את אותם הצרות בגלל מה שאני עשיתי, אני מוכנה לספר לכל העיר, לכולם, את מה שבאמת היה. שתוכל לחזור, ללמוד. ואז, באותו רגע מכריע, חזקיה, רבי חזקיה מדיני מספר, שהוא עשה את השיקול הבא. הוא אמר, אם עכשיו היא תלך ותספר את מה שבאמת היה, יהיה פה חילול השם, יחילול חילול השם, מעין כמותו. אנשים יגידו, תראו, אנשים בבית המדרש, בזה הם עוסקים, זה מה שהם עושים, לזה מביא התורה. הוא מספר, הוא החליט לא לפרסם את הסיפור, לשמור, להישאר ככה, כמו שהיה עד עכשיו. הוא מספר דבר כזה, הוא מספר שמאותו רגע שהוא החליט לשמור על כבוד השם, הקדוש ברוך הוא השפיע עליו שפע עצום של הצלחה בתורה, של חשק בתורה, של זיכרון בתורה, עד שהוא נהיה אותו פוסק עצום. רבי חזקיה מדיני, כאמור, מותה יצירת מופת של כרכים רבים של אסדי חמד. כל זה בזכות השמירה על כבוד השם. שלום שלום.